אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. שלום לכולם, אנחנו נמצאים באוצרות חיים פרק ט' משאר הנקודים בדף י"ד עמודה ב'. הרב ביאר לנו איך ירדו הארבעה המלכים הראשונים והיה להם כלים בתחתית האצילות. הכלים שלהם ירדו בבריאה, בחלק העליון של הבריאה, והרב מאוד השתדל לומר לנו שצריך להיות לבוד 3 ספירות. הגיע התור של התפארת ואמרנו שהתפארת נשאר ערום, ולכן הכלי של הכתר התארך עד חצי התפארת. ביארנו איך קרה שאור הדעת, כיוון שראה הכלי במקומו, עלה למקומו, כביכול עזב את הכלי שלו שבבריאה, והכלי שלו שבבריאה ירד למלכות. ואז התעוררה שאלה, איך אמרת 3 ספירות? הרי פה עכשיו יש הרבה יותר מ3 ספירות. הרב נתן תירוץ ראשון שכל 10 ספירות של הבריאה נחשבות כספירה אחת של האצילות, ובכל זאת ממשיך לשאול, הרי הדעת הוא למעלה ויש עוד 7 ספירות דאצילות, כוונה שלא יהיה 3 ספירות של אצילות ריקניות. אבל אם יש יותר מ3 ספירות אבל הן מלאות אור, זה בסדר, וממשיכים. והנה, בעלות אור הדעת במקומו למעלה, אז הוגדל כלי של הכתר ונמשך עד כנגד מקום סיום כל התפארת. ואז חצי תחתון של אור התפארת שעלה למעלה כנזכר, חזר עתה לרדת במקומו האמיתי כבתחילה. וסיבת הגדלת כלי הכתר כנזכר היה לסיבת אור הדעת שנתלבש בו והגדילו, וגם כי הנה הדעת הוא כללות כל אבק 6 קצוות והוא נשמה להם כנודע, ולכן כיוון שעלה נתן כוח בכלי והגדילו כדי להטיב אל אור התפארת שירד ויהיה במקומו הראוי לו. כשעלה אור הדעת למעלה במקומו, גרם שהכלי של התארכות הכתר יתארך עוד קצת, אז זה גרם שהכלי יתארך יותר. זה סיבה אחת. וסיבה שנייה, שהדעת הוא כללות כל אבק, ולכן הוא תמיד דואג שאבק שלו הם יהיו מסודרות ויהיה להם כלים. אבל עכשיו שיתארך הכלי של הכתר עד סוף התפארת, אפשר היה שהתפארת יחזור למקומו ויהיה כולו מלובש בכלי של אחוריים של הכתר. אני שלחתי את הציור, ובציור רואים בדף הראשון מלוכה של 4 מלכים הראשונים. עכשיו אנחנו עוברים לדף השני. בכל מלוכה של מלך נוסף אנחנו נראה שיש תזוזה. אומר הרב, ואחר כך מלכו נצח ועוד, והיו צריכים לבוא למלוך במקומם בכלי הראוי להם, והנה לא מצאו מקום פנוי, כי שם ירד אור הגבורה כנ"ל, ולכן הוא צריכה בינה להתפשט דרך קו שלה שהוא מצד שמאלי עד המקום הראוי להיות אחר כך מקום הגבורה האמיתי אחר התיקון, כי עתה היו זה על גבי זה. ואז בראות אור הגבורה כי כבר היה בחינת כלי במקומה, עלתה לה למקומה, והכלי שלה והתרחק האור שלה ממנו נתרחק גם הוא וירד עד היסוד הבריאה. כן? אז קרה כמה דברים. כשאנחנו רוצים שנצח ועוד יבוא וימלוך, אז בכלי של הנצח עוד, כמו שראינו בדף הראשון, יש שם אור הגבורה, ואור הגבורה הוא לא רוצה להתפנות מהכלי של הנצח עוד, אז הוא צריכה, הבינה חייבת כביכול להכין מקום לאור של הגבורה, ואז הבינה מתארכת יותר עד המקום של הגבורה של אחר התיקון. זה אנחנו נבהר את העניין הזה, שהיה ירידה של אחוריים של אבא ואמא, והאחוריים של אבא ואמא ירדו עד חסד וגבורה שלפני התיקון. כאן עכשיו יש התארכות של החוכמה ובינה עד חסד וגבורה של אחר התיקון, שזה למעשה נצח ועוד לפני התיקון. יבהר את זה יותר בהמשך. הרב, התארכה הבינה, ואז הגבורה ראתה שיש מקום במקומה, שהיא יכולה ללכת להתארכות של הבינה, עזבה את הכלי של הנצח עוד, ואז נצח עוד מלכה במקומה. ואז הכלי של הגבורה, אחר שהוא היה למעשה כלי של
הגבורה היה בחוכמה של הבריאה, אז הכלי של הגבורה שהיה בחוכמה ירד ליסוד. ואז בא נצח הוד למלוך במקומם, ואז נשבר כלי של הנצחות, וירד הכלי של הנצחות לנצחות של הבריאה, והאור של הנצחות הלך לשכון גם כן בהתארכות של הבינה, שהוא בצד שמאל מתחת לגבורה, שלא מזמן בא לשכון שם בהתארכות של הבינה. ואז ירד הנצח הוד במקומה האמיתי, ומלכו שם בכלי שלהם ונשבר, ואז האור שלהם עלה עד הגבורה, כי עלה שם עוד, ולהיותו גם הוא קו שמאלי, ואז גם הנצח עלה עמו, נצח הוד הלכו ביחד, כי נצח הוד טרפלגי גופיינון, כנ"ל, והכלי שלהם ירד בנצח הוד דבריאה. ואחר כך יצא אור היסוד, והנה היה במקומו אור החסד, כנ"ל, ואז הוא צריכה כלי החוכמה להתפשט דרך קו ימני עד מקום הראוי להיות חסד האמיתי אחר התיקון, ואז עלה שם אור החסד ונכלל בכלי החוכמה, והכלי של החסד ירד עד תפארת דבריאה. אז עוד פעם היסוד בא למלוך, בכלי של היסוד יש את אור החסד, ואז הוא צריך הבא, החוכמה, להתארך עד החסד שלאחר התיקון, ואז אור החסד הלך לשכון בהתארכות של הבא. ואז מה קרה לכלי של החסד? הכלי של החסד היה בבינה, הכלי של החסד ירד עכשיו לתפארת דבריאה, בגלל שהאור התרחק ממנו, ואז יצא היסוד ונכנס בכלי שלו, ומלך במקומו, ונשבר, ועלה האור דרך קו האמצעי, עלה עד מקום הדעת העליון, והכלי ירד בגבורה של הבריאה. ואחר כך נבאר למה עלה האור היסוד למעלה מן התפארת עד הדעת, כן? אחר שהכלי של היסוד התפנה חסד שהיה שם, נכנס היסוד למלוך במקומו, ואז הכלי שלו נשבר, והכלי שלו ירד לגבורה של הבריאה, והאור של היסוד עלה בקו האמצעי יחד עם הדעת למעלה מהתפארת. ואז אומר הרב בהמשך הוא יבהר איך יכול להיות שהיסוד יכול לעלות עד הדעת. ואחר כך יצא אור המלכות למלוך בכלי שלה, ומלכה שם ונשברה, ואז האור שלה עלה גם כן בדעת דרך קו אמצעי, והכלי שלה ירד בחסד של הבריאה, והאור עלה למעלה בקו האמצעי ליד היסוד. וצריכים להבין שהרי במלכות בתחילה היה שם הדעת, והדעת עזב את הכלי של המלכות, ולכן לא היה צריך פינוי כאן, אלא בא אור המלכות למלוך בכלי שלה שהיה פנוי, והיכול למלוך היה רק רשימו של הדעת, שנראה אחר כך מה עניינו. והרי נמצא עתה כי כלי התפארת עומד בכתר הבריאה, וכלי המלכות עומד בחסד דבריאה. אז יש לנו כאן בין כתר לחסד של הבריאה 3 מדרגות, ונמצא כי אין מקום פנוי בין כלי לכלי בבריאה עצמה יותר מג' מדרגות שהם חב"ד, חוכמה בינה דעת. ובאצילות אין מקום פנוי, רק 2 מדרגות לבד שהם מקום יסוד ומקום המלכות. הרי שביאר הרב את כל המסע הזה של כל המלכים, איך שנשברו, איפה הכלי הלך, ואיך היה צריכותה לפנות את אלה שהתנחלו בכלים שלא שלהם, והיה צריך התארכות של החוכמה, של הבינה, וגם של הכתר שהתארך עד סוף התפארת. וראינו את כל המסע הזה. כדאי מאוד לחזור עם הדף. יש בדף ששלחתי לכם מקרא למטה, ואז אם קוראים את זה 20 שורות, משהו כזה, גם כן ממוספר כל המסע הזה, מספרים עד מספר 17, 18, שהנצח עובר. אנחנו בדף י"ד עמודה ב', ולפני כן אנחנו נחזור על כל השלבים, מה שהיה בירידת המלכים. סידרתי סדר ב-12 שלבים מה שנעשה. בקיצור, אני אקרא את זה ואני אשלח לכם גם את הדף הזה בעזרת השם. אז כך, השלב הראשון, דעת מלאך, נשבר הכלי, ירד לדעת דבריאה, והאור למלכות דאצילות. מלאך החסד נשבר, הכלי ירד לבינה דבריאה,
והאור ליסוד דאצילות. מלאך הגבורה, נשבר הכלי ירד לחוכמה דבריאה, והאור לנצח עוד דאצילות. מלאך התפארת, נשבר הכלי, ירד לכתר דבריאה, והאור נשאר במקומו ללא כלי. אז שלב ראשון נתארך הכלי של הכתר עד חצי התפארת העליון. חלק התפארת התחתון עלה לחלק העליון להיות מכוסה בכלי של הכתר. הדעת עלה למקומו, מצא שיש כלי למעלה. הכלי של הדעת, אחר שהאור של הדעת עזב את המקום של המלכות, ירד הכלי של הדעת עד המלכות דבריאה, והתארכו הכתר, המשיך להתארך עד סוף התפארת. ואז חזר למקומו כל התפארת. בא נצח ועוד למלוך במקומו, אך שם נמצא אור הגבורה, אז הבינה מתארכת, הגבורה הולכת להתארכות הבינה, הכלי של הגבורה, בגלל שעזב האור, יורד ליסוד דבריאה, נכנסים לכליהם נצח עוד למלוך, נשבר כלי נצח עוד ויורד לנצח עוד דבריאה, והאור של נצח עוד הולך להתארכות הבינה, שם יחד עם הגבורה שעלתה שם. בא יסוד למלוך במקומו, אך שם נמצא אור החסד, מתארכת החוכמה, החסד עובר להתארכות החוכמה, כלי החסד יורד לתפארת דבריאה, יסוד נכנס למקומו למלוך ונשבר, כלי היסוד יורד לגבורה דבריאה, והאור עולה למעלה בקו האמצעי עד הדעת. בא המלכות למלוך במקומה, הכלי פנוי, מולכת שם המלכות, נשבר הכלי, האור עלה בקו האמצעי עם הדעת, והכלי של המלכות לחסד דבריאה. אין בין האורות לכלים יותר מג' ספירות ריקניות של האצילות. הרשימו שהשאיר הדעת במלכות עשה סדר, והנצח עלה להתארכות החוכמה, זה נראה בהמשך, וגם כל האורות נמצאים בהתארכות של הכתר חוכמה בינה לפי הקווים, וזה נראה בהמשך בסוף פרק י', שזה תיקון לניצוצות שכבר הסתדרו לפי הקווים. אנחנו, מה שנשאר לנו לראות בפרק הזה, למה היסוד עלה למעלה למקום הדעת, ולמה המלכות גם כן עלתה לשם. סוף עמודה ב' בדף י' ד'. ועתה צריך לתת טעם למה אור היסוד ואור המלכות שניהם עלו עד הדעת למעלה מן התפארת. ואומנם הטעם הוא לפי כי הנה היסוד נקרא משכיל לאיתן האזרחי, כמו שמבאר בזוהר בסבא דמשפטים, שאמר כי זה המשכיל שהוא היסוד, יהיו לעילה ויהיו לטאטה. וגם כן רמזו בזוהר פרשת פיקודי בהיכלות, כי יוסף יהיו לעילה ויהיו לטאטה. והעניין הוא במה שנתבהר אצלנו בעניין מנחה, כי אז זה מתייחד עם לאה, ואז רגלי לאה מסתיימים במקום החזה דזה. ואם כן, איך מזדבק זה עם לאה מן החזה ולמעלה, שאינה מגעת רגליה אלא כנגד החזה שלו. אבל העניין בקיצור הוא כי שליש ראשון של היסוד תחתון של זה עולה בשליש עליון של התפארת, ושם מתייחד עם לאה. כי זוהי המעלה שיש של היסוד, יותר משאר הספירות, שיכול לעלות עד הדעת בכל זמן שהוא רוצה. וזה סוד תפילת יוצר שחרית שבת, שתקנו בו 6 פעמים תיבת הכל. וטעם היות לו יתרון זה הוא כי אם לא היה לו כוח הזה שיוכל לעלות עד הדעת שהוא נשמת אבק, ושם הוא מקום 5 חסדים כנודע, שהם בחינת הטיפה הזרעית, לא היה בו יכולת להוריד את טיפת הזרע בנקבה בעת הזיווג, להמשיכה משם ממש מן הדעת. כאן צריך להבין שהיסוד יש בו בחינה מצד אחד שהוא יכול לעלות עד למעלה עד הדעת, שהוא מביא דרך חוט השדרה את הטיפה מהדעת למטה ליסוד. כשעושה את הדבר הזה, זה נקנימיות היסוד. היות ולאה נמצאת מהחזה ולמעלה בזה, אז מנסה לחפש שיהיה בחינת יסוד גם כן בגוף. יש כמה חלוקות וכמה אפשרויות של גדילת זה. אחת מהן זה שהתפארת עולה לדעת והיסוד עולה לתפארת. הרי שבמקום התפארת ששם לאה, יש שם בחינת יסוד. הנה מצא שיש גם כן בחינה של יסוד במקום הזה של התפארת, ולכן כאן יש לנו אפשרות להבין שגם בגוף
יש בחינת יסוד. הרי שמביא הוכחה ממנחה ותפילת יוצר של שבת שיש כוח ליסוד לעלות למעלה, אבל יש גם כן בהמשך יביא פנימיות היסוד, זה מדובר. דברים עמוקים, אבל צריכים להבין שהיסוד הוא נקרא משכיל לאיתן האזרחי, והוא נמצא למטה ונמצא למעלה, יש לו אפשרות לעלות עד הדעת, וזה בגלל תפקידו וזה כוחו. ודע כי אין עניין זה אלא בפנימיות היסוד, כמו שמבאר במקום אחר, כי משליש העליון של היסוד ממנו נעשה בחינת התפארת דזה בעת הגדלת זה, ושם היא אותה בחינת היסוד אשר נעשה ממנו התפארת, ובבחינה זו הוא מזדווג עם לאה. אז יש פנימיות היסוד ויש גם כן מצא שבחיצוניות היסוד יש גם כן בחינה של יסוד במקום שיש שם לאה. ונחזור לענייננו, כי להיות שהיסוד דרכו לעלות שם אל הדעת, לכך עלה עתה אור היסוד אל הדעת למעלה מן התפארת, ועוד כדי לקשר כל אבק יחד כדי להביא להם הערה משם. אז כדי להביא הערה מן הדעת, היות והדעת היא נשמת אבק, אז היסוד הוא כולל את כל אבק, והוא עולה למעלה לדעת להביא גם כן הערה לשש הקצוות. נשאר לנו לבאר עניין של המלכות, מאיזה כוח עלתה למעלה ומה התפקיד שלה שם למעלה. ועתה נבאר טעם אל המלכות, למה היא גם כן עלתה עד הדעת למעלה מן התפארת. והעניין כי המלכות נקראת עטרת בעלה ועולה למעלה מן התפארת, ובפרט עתה אשר היה לה הרשימו של הדעת, כי כאשר ירד אור הדעת עד מקום המלכות דעצית, בעת שנשבר הכלי שלו כנזכר לאל, הניח שם רשימו דילה, וכאשר מלכה המלכות במקומה לקחה את הרשימו הזה ועלתה עד המקום הדעת עצמו. אז אנחנו זוכרים שכשהדעת מלך ונשבר, כלי הדעת ירד לדעת של הבריאה ואור הדעת ירד למלכות, וכשהיה כלי במקומה הדעת עלתה ועזבה את הכלי של המלכות והשאירה רשימו בכלי של המלכות. עכשיו כשהאור של המלכות בא למלוך בכלי שלו, הוא לקח את האור הזה של הדעת עמו, וזה נתן לו כוח לעלות למעלה. גם סיבה אחרת, כי על ידי עלייתה שם היא מקשרת מלמטה למעלה כל השש קצוות, ואז על ידי זה נקשר ומתקן יותר, לפי שהנצח הוד היו שניהם בקו שמאל במקום הגבורה, ועתה נפרד הנצח מן ההוד והלך לו עם החסד בקו ימין שהוא שלו, שזה הנצח שהוא היה בקו שמאל יחד עם ההוד, הוא יעבור לקו ימין, אבל הוא לא ביאר איך, הוא ממשיך. הוא נבהר עניין זה יותר מפורש, והוא כי הנה הרשימו זה שהניח הדעת במקום של המלכות, ודאי שהוא מלכות שבדעת, בחינה האחרונה מצד הגבורות, והבן זה היטב מאוד. וכאשר עלתה המלכות עד הדעת בזכות זה, ועלה עמה גם הרשימו הנזכר שהוא בחינת גבורות, ושם נתחבר עם הרשימו שהיא המלכות דגבורות בדעת, יתרה דנוק עם החסדים שבדעת דיתרה דדחורה כנודע, כי על ידי חיבור זה העיר הדעת בבב קצוות דזה, והרשימו העיר בקו שמאל שהוא בחינת גבורה, שהשאיר שם את העוד בקו שמאל, והדעת דיתרה דדחורה בצד ימין של הצד הדחורה של הדעת, שהם החסדים העירו בקו ימין גם כן, והמשיכו, היה להם כוח למשוך את הנצח שהיה עם העוד בקו שמאל כנזכר לאל, והמשיכו בקו ימין, והרי נתקנו כל אבק כל אחד במקומו, וזה גרם עליית המלכות עד הדעת. הנה שהמלכות שעלתה עד הדעת בגלל שהיה לה בחינת הרשימו של הגבורות, גרמה לעשות סדר צד ימין בצד שמאל בכל הקווים, ואז נמצא שכל האורות, כל הניצוצות נמצאים בהתארכות הכתר חוכמה בינה, אין בין אור לכלי יותר משלוש ספירות ריקניות של האצילות, ולכן הכל מסודר. פרק י' וזה הפרק האחרון, אנחנו בדף י' סוף עמודה ד' מתחילים. ועתה צריך שנבהר עניין התפשטות הנ"ל, שנתפשטו החוכמה והבינה דרך שני הקווים ימין ושמאל עד מקום חסד וגבורה כנ"ל. והעניין הוא כי היה
בכוח אותם האחוריים של אבא ואמא שנפלו עד מקום חסד וגבורה כנ"ל, ואלו הם הבחינות שנתפשטו דרך הקווים והלבישו את החסד ואת הגבורה ונצח ועוד. צריכים להיזכר שבזמן שירדו המלאכים הייתה התפשטות של החוכמה ובינה כדי לקבל את האורות של צד ימין וצד שמאל שהם גבורה ונצח עוד, ובצד ימין את החסד ואת הנצח אחר כך אחרי כל התיקון. ואמרנו שהיה בחינה של נפילה והתפשטות. אז אומר הרב, צריך שנבאר עניין התפשטות הנ"ל של החוכמה ובינה דרך שני הקווים עד מקום חסד וגבורה כנ"ל. זאת אומרת, מה זה כנ"ל? התפשטות הייתה עד חסד וגבורה שלאחר התיקון. והעניין הוא כי היה בכוח אותם האחוריים של אבא ואמא שנפלו עד חסד וגבורה כנ"ל שלפני התיקון. זאת אומרת, הייתה נפילה ואחרי הנפילה הייתה התפשטות. השאלה שעוסק רבי שאול והרשש וכל המפרשים, האם הנפילה וההתפשטות זה אותם האחוריים שנפלו שהם ממשיכים ומתפשטים, או שזה שתי בחינות, שזה בחינה של נפילה לחוד ובחינה של התפשטות לחוד. לפי המסקנה, אנחנו לא ניכנס לכל הפלפול, המסקנה שלפי רבי שאול, שכך אומר בפירוש, כי היה בכוח אותם האחוריים. זאת אומרת, האחוריים הם המשיכו והתפשטו כנגד חסד וגבורה. ולמה כנגד חסד וגבורה דווקא? אז אחד הפירושים שחסד וגבורה כאילו אותם הספירות. כמו שהיה נפילה עד חסד וגבורה, גם התפשטות עד חסד וגבורה, שזה בחינה של אותם הספירות שהתפשטו, עד אותם הספירות התפשטו. האמנם הטעם למה נתפשטו עד חסד וגבורה, ולמה לא נתפשטו יותר למטה עד מקום נצח ועוד? העניין הוא כי הנה קודם שנתפשט הכתר דרך קו האמצעי, היו חוכמה ובינה מהירים זה בזה, שלא על ידי הפסק כלל, עם היות שהיו בבחינת אחור באחור, אבל אחר שנתפשט כלי הכתר עד תפארת כנ"ל, הפסיק ביניהם, ואז פשוט הוא שבא קצת הפסד אל אבא ואמא שהיו בתחילה מהירים זה בזה, מה שאין כן עתה. לכן לא היה בהם כוח להתפשט בכל אורך הקווים עד נצח ועוד, אבל עם כל זה היו מקבלים קצת אור מן הכתר שנתפשט ביניהם, באופן שבבחינה אחת נמשך להם תועלת בהתפשטות הכתר, ובבחינה אחרת נמשך להם הפסד, וכך היה להם כוח להתפשט, אך לא בשלמות. הנה, הרב אומר, למה בעצם לא נתפשטה חוכמה בינה עד נצח ועוד שלאחר התיקון? אומר הרב, זה בגלל הכתר שהתפשט ביניהם, בין החוכמה ובינה. כידוע, כמו שהזכרנו, שהכתר התפשט כדי להלביש את התפארת, בתחילה עד חצי התפארת ואחר כך עד כל התפארת. אז כשבא הכתר והתפשט, הוא באמצע בין חוכמה ובינה, ולכן גרם שיהיה הפסק בין חוכמה ובינה, וחוכמה ובינה לא יאירו זה בזה. אף על פי שחוכמה ובינה הרי הם בחינת האחוריים שנפלו למטה, הם היו בבחינת אח ואח. עם כל זה גם כן באח ואח יש הערה בין חוכמה ובינה, וכשהכתר בא ביניהם אז הוא גרם שיהיה פחות הערה בין חוכמה ובינה, אבל הם מקבלים הערה גם כן מן הכתר. אבל זה גרם שני דברים הפכיים, מצד אחד שיש להם תועלת בהתפשטות הכתר שהם מקבלים ממנו קצת הערה, מבחינה שנייה שהם למעשה לא יכלו להעיר זה בזה יותר כדי שיוכלו להתפשט עד נצח ועוד. והטעם למה נתפשט הכתר עד הטיבור ולא יותר, עד הטיבור, הכוונה טיבור הלב, שזה עד החזה, שזה המקום שהיה שם התפארת, והטעם למה נתפשט הכתר עד הטיבור ולא יותר, הנה זה צריך ביאור רחב. אמנם עניין בקיצור הוא כי הנה מקום כל התפשטות הלא הוא כנגד רגלי אק הנזכר מן הטבור עד הרגליו. והנה כאשר יבוא אחר כך התיקון האמיתי של האצילות, הנה הכל הוא עומד במקום הזה כנודע, ושם הוא מקום האצילות בלבד, ומשם ולמטה הוא עולם הבריאה. והנה כאשר נעריך כל אלו 10 בפרצוף אחד, כי אף על פי שביארנו שהם 6 פרצופים, והם פרצוף דעתיק, פרצוף דעריך, פרצופי הבא
אבא ואמא הוא פרצופי זון, עם כל זה הכל הוא פרצוף אחד בלבד כנודע, כי כל אלו הפרצופים מתלבשים זה בזה עד שנמצא הכל פרצוף אחד בלבד, הוא פרצוף אחד דאריך שהוא הכתר, הוא כולל כל האצילות מלמטה למעלה, ונמצא כי הכתר כולל כל המקום הזה ונעשה פרצוף אחד. והנה כאשר הוא עתה מתפשט עד התפארת, הוא עצמו מה שיהיה אחר כך בעת התיקון מקום התפארת שלו ממש. והנה אבא ואמא היו מלבישים שני זרועותיו ימין ושמאל עד מקום הטבור שלו, ולכן איך התפשט עתה הכתר יותר מן המקום אשר אי אפשר לאבא ואמא להתפשט אפילו אחרי התיקון? ואיך יהיה הכתר קטן ושפל למטה מהם? כי הלא מקום התפשטות האמיתי של אבא ואמא אפילו אחרי התיקון אינו רק עד טיבור דתפארת דאריך, ואיך עתה התפשט הכתר יותר למטה מהם. ולכן זו הייתה הסיבה שלא נתפשט הכתר עתה רק עד הטיבור דתפארת בלבד. כן? אז הנה כאן אומר הרב שההתפשטות הזאת של הכתר עד התפארת בלבד היא מפני שעד המקום הזה, במקום הזה שמן הטבור דאק עד סוף אק, שזה יהיה כל המקום של האצילות, ובמקום הזה של האצילות יהיה אריך לכל אורכו מהטיבור עד סוף האצילות, ועליו ילבישו אבא ואמא וזון. וכשילבישו אבא ואמא וזון, אז אבא ואמא יהיו עד הטבור שלו. ואיך יכול להיות שיבואו עד הטבור, טבור הלב, עד התפארת, אחר כך יהיה הישסות, כאן הוא לא מזכיר את ישסות. הכתר יתפשט יותר למטה מאשר מה שיהיה אחר כך הפרצופי אבא ואמא, כי יוצא שהוא יתפשט כביכול יותר למטה מאשר אבא ואמא בתיקון, וזה דבר שלא יכול להיות, מפני שיצא שהכתר יהיה שפל יותר מאשר אבא ואמא אחר התיקון. כאן זה דברים שצריכים להתבונן בהם, כי הרב כאן מביא כל מיני הגדרות שאנחנו צריכים להתבונן בהם יותר באורך. ועתה ראה והבן איך האצילות לא נתקן בפעם אחת, רק לאט לאט באו תיקונם זה אחר זה, ובכל פעם היה נוסף בו קצת תיקון. כאן אנחנו עשינו חלוקה של 10 שלבים, והרב מתחיל מההתחלה, אבל צריכים להבין שגם במצבים של שבירה כמו שאנחנו נראה, גם השבירה היא תיקון, כמו שאנחנו רואים, אנחנו לפני תשעה באב, שבסתר המדרגה לפעמים יש פינה שהיא סירה, זאת אומרת חורבן, וזה מדרגה גם כן. אז כאן יש כאן מבאר את הדברים, כי הרי בתחילה לא נעשה בחינת כלי בשום אופן, והנה נודע כי כל התיקון אינו אלא היות אור מלובש בלי, כדי שיוכלו התחתונים לקבל אור העליון. אז כמו שביאר מההתחלה, שכדי שיהיה תיקון, התיקון הוא כלי שזה פרצוף והאור בתוכו. והנה לא התחיל בחינת הוויית הכלי רק בעולם העקודים. אמנם לא נתבע רק כלי אחד לכל 10 ספירות שלו. כלי הראשון שזה היה, אמרנו שזה שורש של הכלים בעולמות אינסוף, ולכן היה בעקודים שזה עדיין עולמות אינסוף, היה רק שורש, שם התחיל הוויית הכלים ממש זך מאוד, וזה רק כלי אחד. ואחר כך בעולם הנקודים, קודם שנשברו, התוסף בהם קצת תיקון, והוא כי נתאבו כלים ל10 ספירות שבו. 10 ספירות של הנקודים, אז אמרנו שקודם כל נעשו על ידי ההסתכלות אורות העין באחף, ואז נעשה בחינה של כלים, והכלים הסתדרו במקומם, ואז באו האורות למלוך בהם, ולא יכלו לסבול את האור, ולכן נשברו. וגם תיקון שני, כי הגימל עליונות יצאו ונתקנו בדרך 3 קווים. 3 ראשונות יצאו בצורה של 3 קווים, כמו סגולתה, כתר, חוכמה ובינה תחתיהם. מה שאין כן, 7 תחתונות שיצאו זה על גב זה, ולא נתקשרו כנ"ל. 7 תחתונות, אחת מתחת לשנייה, ויצאו לא בדרך תיקון. ואחר שנשברו הנקודים, נתוסף בהם תיקון אחר, והוא כי גם 7 תחתונות, האורות שלהם נתלבשו דרך קווי
קובע ככה כנזכר לאל. אז הנה יש אמנם הכלים נשברו וחלק מהרפח ניצוצין ירדו לבריאה יחד עם הכלים, והאורות שנשארו באצילות הם הסתדרו בהתארכות של כתר חוכמה בינה בשלושה קווים. אז זה כבר תיקון של האורות, שזה הניצוצות שכבר התחיל תיקונם. ואחר כך כאשר רצה המאציל לתקנם, העלה גם את הכלים באצילות בסדר קווים כמו שהתבהר בעזרת השם. אז כבר מכאן אנחנו עדיין לא למדנו, והרב כבר מכין אותנו, אבל הוא נותן את כל השלבים, את כל התיקון עד הסוף, אבל יש דברים אלה שעדיין לא למדנו, שאנחנו נלמד שיבוא התיקון, כאשר עלה ברצון המאציל כצליג ברעותה להציל את עולם האצילות, לתקן את המלאכים האלה שנפלו, אז הוא העלה את הכלים עם האורות שירדו איתם, עם הרפח ניצוצין, והעלה אותם באצילות בסדר קווים, כמו שהתבהר בעזרת השם. ואחר שנעשו בבחינת קווים בעיבור הראשון של זון, גם נבהר בהמשך שיש לנו בזון שני עיבורים. יש עיבור, יניקה ומוחין. המוחין זה נקרא עיבור שני דמוחין, דגדלות, ולכן יש שני עיבורים בזון. והסיבה היא כדי לתקן את העולם, שיהיה שכר ועונש, כל הדברים האלה. לכן יצאו השבע תחתונות בצורה של קו חד צמחה, ואז נשברו, ואז התיקון הוא קודם כל לעשות מהווק, להפוך אותם לפרצוף קטן בין ווק, שזה פרצוף יניקה. אחרי היניקה יבוא עיבור שני, ואז יבואו מוחין. זה גם התיקון של לעתיד, מה שאנחנו עושים עכשיו. למעשה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לתיקון, והתיקון הראשון שאנחנו צריכים לעשות עם כל הפיזור שהיה ועם כל הגלות שהיה לנו, צריך להתאחד, להיות פרצוף אחד, ואז נזכה להבין ולקבל את המוחין, את הגדלות, מעיינות החוכמה ייפתחו ויבנה בית המקדש, וזה התיקון למטה. אומר הרב, ואחר שנעשו בבחינת קווים, בא העיבור הראשון של זון, ונוסף תיקון שני שנכנסו האורות תוך הכלים. אז יש לנו תוך כלים, בתוך האורות, בתוך הכלים, זה כבר פרצוף שלם, אבל קטן. אמנם עדיין לא היו בו רק 3 קווים לבד, אשר זה נקרא אצלנו תלת כלילן בתלת. ואחר כך נתפשטו בסוד 6 קצוות, זמן היניקה, ואחר כך בזמן המוחין נשלמו כל 10 כולם. אז יש לנו 10 ספירות שלמות אחרי 2 עיבורים ויניקה. עיבור ראשון, יניקה, ועיבור שני דמוחין. ועוד היה שינוי אחר, כי בתחילה קודם שהיה שום עיבור, אפילו הראשון של זון, לא היה רק אור וכלי מצומצם, ואחר כך נגדל הכלי ונתרחב בסוד צוף גמור כדי להמעיט האור, כי זהו עיקר כוונת התיקון, כמו שהתבהר בעזרת השם. אז כמו שאנחנו אמרנו תמיד, שעיקר התיקון זה שיהיה לנו אור בתוך פרצוף, ואז מתוך הפרצוף יוצא דרך הנקבים, אוזן חותם פה, שערות הראש והזקן, ודרך העור יוצא לפרצוף השני שבא אחר כך, ואז כולם קיימים ולא נשברים מעודף אור וכלים קטנים. וכך זה עיקר התיקון. בעזרת השם סיימנו שאר הנקודים. עד כאן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.